ששרנו כמו שפתחנו את השיר הזה. יש עוד מנגינה, אבל פשוט אולי כדי לא להכביד, פעמים, איך אומרים, מתוך הרבה מנגינות כבר לא תופסים איזה משהו. יש מנגינה שאפשר להכניס פה. משה לבועלו משהו מגנה, הענייה שלכם, לשמו ולבנו, לשמו ולבנו. לא כדי שלא להכביד הרבה מנגינות בסוף יצא שכרו בהפסדו. אנחנו נחזור למנגינה הראשונה ששרנו. דקים, אפשר שלא. תוספו לילדים. אנחנו נחזור למנגינה הראשונה, ששרנו, פתחנו בה את השיר. משה לבועלו משהו מגנה, משה לבועלו משהו מגנה, לשמו ולבנו, נדגים אותה. אנעם עלינה ידועי אל נעם. אתם עונים? אשפק וארחם, אשפק וארחם. ועכשיו הבית השני זה הירידה. שעבק בגן
אולי נקרא איזה שתי שורות, אם כבר הבאתי, שלא יהיה לחינם. אני הזכרתי לכם את הספר של משה צדוק, ובפרק שלו על הניגון בתימן, אז אני אקרא כמה שורות. הוא כותב שהניגון היהודי היה נבדל, במיוחד הניגון של הגברים, היה נבדל מהניגון של החברה הסובבת, של החברה הערבית שהייתה בתימן. תכלית הבדלה. זאת אומרת, לא היו רואים איזה שהם קווי דמיון בניגון היהודי לבין הניגון של חוץ מכבוד החמורות המוגום של הגויים. אז הוא כותב כך: הניגון היהודי התימני היה רווי תוגה וחיסופים לביאת המשיח, לגאולה מחיי הסבל והעוני והשעבוד. גם זה בעצם היה תוכנם של השירים, רוב השירים, גם בימי הביניים, והשירים של יהודי תימן, של שבזי וכו', בעצם עוסקים תמיד בנושאים האלה של גאולת ישראל, העלייה לארץ, משיח, כיסופים למשיח, בשבח מידות, בשבח מוסרים, וכן בגנות המידות הרעות וכו'. אז בהמשך דבריו הוא כותב שהשירה של הגברים הייתה שונה תכלית השינוי מהשירה של הנשים. השירה של הנשים נקראת רנאווי. זה השירה של הנשים שהיא כבר באה, ראו באמת את ההשפעה של הסביבה, של השירה הערבית. אבל בכל אופן, איך התפתחו הנעימות והלחנים כמו שהם מצויים בידינו היום, או בדור האחרון, הרבנים ששרו, המשוררים ששרו, ודאי שחייבים לומר שמתישהו היו מלחינים שהלחינו את הנעימות האלה. זה לא היה שירה שקפאה על שמרה במשך 500 שנה או 300 שנה משעה שהשבזי חיבר את השירים שלו. ודאי שהמנגינות נוצרו אחר כך ובמשך הדורות התפתחו, והראיה שאנחנו מוצאים במחוזות אחרים ומנחה את הבסיס ששרו במרכז תימן עם עוד הוספות ושכלולים או סלסולים שהם הוסיפו במשך הזמן. אין לנו עדות היסטורית, כותב משה צדוק, כיצד שרו בדורות הקודמים וכיצד נמסרה לנו מנגינה מסוימת. אך ידוע שבכל תקופה היו משוררים בעלי נטייה למוזיקה שחיברו מנגינות לשירים או הוסיפו לחנים ושכללו ניגונים קיימים. אם זה בשירה, גם בתפילה, התפילות שלנו, אנחנו רואים תיקון הגשם, תיקון הטל,
הזהורות, וכן טיגון פורים, ודאי שהיו חזנים שהיו מלחינים את המנגינות האלו. בכלל, כל המנגינות שלנו. לכל מחוז בתימן היו ניגונים משלו. והמחבר כאן כמובן כותב על מה שהוא הכיר. אז הוא אומר, למשל בסלרה היו בתי כנסת שבכל אחד מהם היה חזן בקיא בניגוני התפילות. והוא היה מדריך צעירים ומעודדם להתמחות במקצוע זה. והוא מתאר כאן שני בתי כנסיות מרכזיים, שבהם היו כביכול אסכולות של נעימות. אם זה בית כנסת בית הנוסטה, שם היה הרב מורי סעיד עוזרי, שהרבה בתי כנסיות הלכו על פי הנגינה של בית הכנסת הזה, וכנגדה כניס בית סלוח, ששם היו חזנים אחרים, ומשם התפתחו נעימות אחרות לתפילות. כאן הוא מזכיר שמורי סעיד היה מזמין תלמידים מוכשרים כדי ללמדם חזנות, תפילה וגם נעימות שירה, ועל ידי כך הוא היה נעזר בהם. בבית כנסת בית סלוח היו מורי אברהים בדיחי ורבי סלם סלוח, שהיו חזנים, ולכל אחד מהם ניגונים מיוחדים בחזנות, וניגוניהם נקלטו בקהל ועברו לבתי כנסיות אחרים. משורר מוכשר היה מוזמן לכל מסיבה, כי כל בעל שמחה, זה חתונה, ברית מילה וכו', היה מחויב להזמין משוררים מוצלחים, וזמרתם הייתה בעצם התוכנית האומנותית של אותו ערב. כמובן שאין מסיבה בלי שירה, ומי שהיה מעמיק בידיעת הניגונים הוא בעצם חולש על המסיבה, ידו גוברת. כאן הוא מתאר זקן שהיה בתימן, שקראו לו אברהים מישרגי, והנכד שלו יושב איתנו כאן, רוני מישרגי, שהסבא שלו לא זכה לעלות לארץ ישראל, הוא נפטר נדמה לי בדרך לפני חשד, לפני מחנה העלייה. והוא היה משורר מכת הקודמים, כלומר מורי סעיד שהיה מדריך, היה ראש המשוררים בדור האחרון, היה אברהים אל-מישרגי היה לפניו, כלומר הוא זכה לשמר ניגונים עתיקים יותר שמורי סעיד לא ידע אותם, וכשהם היו נפגשים ביחד בבתי משתאות, מורי סעיד היה חושש לשיר איתו, כיוון שהוא היה מתקיל אותו במנגינות שהוא לא ידע איך לענות לו עליהם. והכינוי שלו בתימן היה לכל משפחה כינוי, הכינוי שלו היה אל-מת'מל. כשהיו אומרים, הנעימה הזאתי, זה מת'מליה, זה של אל-מת'מל, אל-מישרגי אל-מת'מל. הרב יוסף קורח היה מספר, זה גם הרב פנחס כתב באחד המקומות, שאבא שלו, הסבא שלו, מורי סלם גורח, היה תלמידו של אברהים אל-מישרגי, היה שוליה שלו, הוא היה אורג בתימן, מקצוע היה אורג, ומורי סלם גורח היה תלמידו, היה לומד את המקצוע, ובשעה שהוא היה אורג, הוא היה מלמד אותו פרק בשיר. הוא היה אורג, ולפי התנועות שהיה מעביר את הנול מצד לצד, הוא היה שר ומלחין באותו רגע, ומורי סלם גורח קלט את הנעימות שלו. אחריו, הרב יוסף קורח היה מזכיר בשיעורים שזאת מנגינה שיש שר אותה, אברהים אל-מישרגי אל-מת'מל. הוא היה נותן דוגמה, אחת המנגינות שלו בשיר, מאה דרכות ומחלו, זוהרי סהר, הוא היה אומר שזה מנגינה של אברהים אל-מישרגי. זוהרי, הוא אומר שהוא היה זז, כשהוא ישר הוא היה זז ככה, והוא היה כביכול נאנח, הוא מתפרק בשעה שהוא ישר. זוהרי סהר מאירים, הם עונים לו, ג'מי וחובים סנורים. זה אחת המנגינות שהוא ככה, הוא מספר שהוא שמע אותו. טוב, אז הוא כאן מתאר, ממשיך לתאר גם את השירים, מתי היו מתלווים כלי ניגון או פחים, מתי מתלווים רקדנים למסיבות, והוא כמובן כותב שמה שהיה מקובל בסלרה שלא היו רוקדים אף במסיבות הגברים בימי החול, והריקודים היו נוהגים במסיבות של מוצאי שבתות, מוצאי שבת חתן, היו גם נוהגים, וככה שמעתי, היו מזמינים
משפחות שרצו ככה יותר לשמח את הקהל, היו מזמינים רקדנים, שבעיקר היו נמצאים הרקדנים האלה בכפרים שמסביב לסנערה, מסכמים איתם שבמוצאי שבת הם יבואו לשמח את החתן, והם כבר היו, מה שנקרא, מחשיכים על התוחום במוצאי שבת, ביום שבת, מגיעים ישר בצאת השבת לסנערה, ומשמחים את הקהל בריקודים. אחרי שהרבנים היו יוצאים, האווירה הייתה נעשית יותר כלילה, והמשוררים הצעירים היו מתחילים להרקיד קצת, המנגינות היו הופכות להיות קצביות יותר, ולפעמים אפילו מלווים אותם בטוב, ונשארים, לפעמים כך שמור יוסף היה מספר, מור יוסף גורח, היה מספר שהם נשארים אפילו לפעמים כל הלילה לשיר, ואז כבר שרים כל מיני שירים שהם גם כביכול מוגדרים בספרות השירה כשירי החול של מורי סלם שבזי, כמו על גת או על גהווה או גלת תעז, שזה היה שירי חול, בדיוון מוגדר כשירי החול. אז זה כבר היה נקרא סמרה, שהיו נשארים כל הלילה, ואז כבר המנגינות, האווירה הייתה יותר כלילה. בכל אופן, בשבעה, מה שהיה שונה, השוני הגדול בין סעודות המצווה בשבת לבין שאר סעודות שהיו בשבעת ימי המשתה, היה כשבסעודות המצווה ובשבת, המנגינות היו מונוטוניות, פשוטות, יושב בכיסאות, כמו שאמרנו בהתחלה, ולכן רק המורי היה מתחיל, והוא זה שהיה מוסר למורי השני לענות לו. פה לא היה צריך מומחיות. ואילו בשאר שבעת ימי המשתה, המורים לא כמעט ולא שרו בכלל, מי שהיה שר זה היו המשוררים. כמובן שסיבה אמרנו שבדור האחרון זכו, מורי סעיד היה, או מורי הרון כהן, היו מהמשוררים הבולטים, זה היה למעליותה גם מורי וגם משורר, והם זכו לחלוש על המסיבות, ואז הייתה שורה אווירה של הדר, חן וכבוד על המסיבות. אנחנו נסיים בשיר חוס אלוהי, ואני רוצה לשמוע את כולם משתתפים בקול יותר חזק.